ערב טוב לכולם, אני מקווה שכאמור כולם רואים היטב את השקף ומצליחים לשמוע ולשמוע בצורה ברורה. שמי טל רייס, אני גנאולוג מקצועי, בוגר קורסים מקצועיים בתחום הגנאולוגיה, גנאולוגיה גנטית, גנאולוגיה מקצועית וכולי במוסדות בינלאומיים, גם בארץ ביצעתי מספר קורסים. מרצה, חוקר, מייעץ, והיום אני התבקשתי לבצע עבורכם לקבוצה וובינר, הרצאה בנושא AI בשירות חקר השורשים, בינה מלאכותית. זה למעשה הרצאה שנייה בנושא הזה שאני עושה בעמותה. את ההרצאה הקודמת ביצענו לפני חודש בפני קהל רחב יותר, כיוון שהקבוצה הזאת איכותית במיוחד. אני זיקקתי חלק מהדברים ויש דברים שאני אתן להם יותר דגש. המטרות המרכזיות של הוובינר זה להסביר קודם כל מהי בינה מלאכותית, בקליפת האגוז כמו שאומרים, איך היא מסייעת במחקר המשפחתי, מה הבונוסים שלה, מה הדברים הטובים שיש בה וגם מה הכוכביות, הדברים שצריכים לשים לב אליהם, הסייגים. הדבר השני הוא להציג מספר כלים מעשיים בתחום הבינה מלאכותית בחקר המשפחתי, שהתייחסו לכמה אלמנטים, כלים שעוסקים בניתוח נתונים, אני ארחיב על זה בהמשך, של ניהול ידע וויזואליה, ויזואליה כולכם מכירים, התמונות, הדברים שהכי קל לעשות, ניתן על זה את הדעת ככה בקטנה, אני דווקא ארצה להתמקד יותר בניתוח הנתונים וניהול הידע, ולהציג דוגמאות, מספר דוגמאות חיות, וכמובן מקום לשאלות ותשובות. עכשיו, דבר שחשוב לי ואני עושה בכל וובינר, זה קטע של תיאום ציפיות קצר. ברשת קיימים עשרות כלים מצוינים של AI שמאוד רלוונטיים לתחום המחקר המשפחתי. כמובן אי אפשר לגעת בכולם בוובינר של כשעה, שרוצים להכניס בזה גם תכנים תיאורטיים וגם תכנים של דוגמאות חיות, אבל אני אנסה בזמן היחסית קצר שיש לנו, באמת להציג דברים שהם רלוונטיים ביותר, לדעתי הבולטים ביותר, state of the art כמו שאומרים, לתת דוגמה מסוימת לכל תחום שבו אני אגע. אני קורא לזה תפריט טעימות, בסדר? כמו במסעדה, כדי שזה יאפשר לכם לקחת את זה צעד קדימה ולהתנסות. לדעתי גם עכשיו כשאני אציג לכם את הכלים, לא לכולם הכלים האלה יהיו אינטואיטיביים, הם דורשים קצת לשחק, לבדוק אותם, להתנסות בהם, ורק ככה תצליחו להפיק בהם את המיטב. אבל כשנגיע לזה אתם באמת תראו, או תשאלו את עצמכם, מי שלא נגע בזה עד עכשיו, איך לא עשינו את זה עד עכשיו. אז בוא נצלול פנימה. חשוב לי בוובינר הזה לתת רקע תיאורטי, לא רחב מדי, כי לעסוק ב-AI זה גם כרוך בהרבה מאוד אחריות. וגם כמובן לגעת בדוגמאות חיות כמו שציינתי. אז קודם כל מבחינה, אני אתחיל קצת בתיאוריה, לפני שנצלול יותר לפרקטיקה. הבינה המלאכותית תכלס זה טכנולוגיה שמבוססת על כל מיני מודלים, שלא יותר מדי נפתח ונלאה, והפואנטה היא אימון מכונה, Machine Learning. זה מכונה שאנחנו נותנים לה פקודות בנוסח פרומפטים, כותבים לה כל מיני בקשות בשפה פשוטה, בשפת היומיום, והיא מתוך זה מפיקה לנו תובנות ומפיקה לנו תוצאות בדפוס מענה האנושי. לא בצורה קרה, אלא כמו שבן אדם היה נותן תשובה, ומעבר לזה תלוי עד כמה שאתם תרצו להרחיב בזה וכולי. ה-AI יודע לעשות דברים משגעים, אפשר להגיד כמעט הכל. הוא יכול לעסוק בתחום הטקסטים, לכתוב, לערוך, לתרגם, לשחזר, לנסח, לתת דעה, להיות בעל מקצוע שנותן לכם מידע בכל תחום שהוא, ויכול גם לעסוק בוויזואליה, וכמו שאמרתי, רובנו מכירים את זה, לעשות תמונות יפות, לשחזר תמונות, לדייק אותם, להפוך אותם צבעוניות, לשחק איתם, לבצע סרטונים. הוא יודע גם לייצג קבצים, ליצור קבצים, יודע ליצור אפילו קוד לתוכנה וכולי וכולי וכולי. המבחר הוא עצום והוא גדל מיום ליום ככל שאנחנו מתקדמים.
יתרונות מה שנקרא יתרונות וכוכביות. אז קודם כל התועלות המרכזיות זה שהוא עוזר מחקרי. הוא תכלס עוזר לכל גנאולוג, העוזר הנאמן והאישי שלו, בזמן שלכם, איך שאתם רוצים, והוא מתאים את עצמו לצרכים שלכם. הוא יעשה לכם חיפוש מרוכז בכל מאגרי המידע העצומים שיש בו, ויש כאלה שחזקים יותר וכאלה שפחות, ניגע בזה. והדבר המשמעותי לדעתי המאוד בו, זה שהוא מייעל מאוד את זמן העבודה, והוא חוסך לכם בהרבה מאוד שלבים טכניים, ומפנה אתכם, החוקרים המנוסים והמקצועיים, לעסוק בתכנים האיכותיים, בדברים האיכותיים שבזה, ולאו דווקא בתוך הטכניקה להתחיל לתרגם מילה מילה, ולחפש שם בתוך טקסט גדול מאוד, ואנחנו נראה את זה בדוגמה חיה עוד מעט. הוא משלים לכם דפוסים, על בסיס דברים שחסרים, ונותן לכם תובנות שהוא מציע, ובעיקר גם הוא עוזר לכם כעוזר, כי הוא עוזר לכם למעשה ליצור תמונה מלאה, והוא מנהל מידע מטריף, הוא מארגן טבלאות וטקסט ומסכם ומקצר, והוא עושה שליפה מהירה מתוך מאגרים שלכם ומתוך מאגרים חיצוניים כמו שאמרתי. הוא עושה הערות שוליים והערות סופיות, סרטונים, פודקאסטים, מצגות, you name it. מבחינת הכוכביות, וזה חשוב מאוד, להגיד כבר עכשיו, אין לו גישה למאגרי מידע אישיים. זאת אומרת, אם אתם תחפשו מי זה ישראל כהן, הוא לא יוציא לכם עכשיו בג'מיני או בצ'אט GPT את כל המידע שידוע, שנמצא במשרד הפנים או במקום אחר, כי זה מידע אישי פרטי, והוא כבול לחסיונות. הוא גם לא ייתן לכם מידע שמוגן בסיסמאות או בלוגין, כמו למשל מתוך אתר אילם, או אתרים אחרים, אלא אם כן תיתנו לו את הסיסמה. הוא לא מדייק תמיד, לעתים עוזה, אני שומע את זה, אומרים את זה הרבה, עוזה וטועה, אבל אני פותח סוגריים ואומר שגם בני אדם עוזים וטועים ומטעים, אז לכן אנחנו תמיד צריכים לבדוק אותו ולעשות הצלבה. הוא לא יבין ניואנסים היסטוריים, פרטיות, הבטחת המידע זה ברור לכולנו, הוא לא מחליף boots on the ground, הוא לא מחליף את ההגעה שלכם לארכיונים שלא אינדקסו את החומר שלהם, ויש שם חומר נסתר שצריכים לגלות אותו, וזה לא יעזור AI או כלי אינטרנטי אחר, והוא לא בהכרח עומד בכלים ומתודולוגיה של שיטות מחקר גנאולוגיות, אלא אם כן תגדיר לו מראש שהוא צריך לנהוג כך. זה עוד משהו מאוד מאוד תיאורטי, אני החלטתי לא לפסוח עליו, אבל אני אגיד אותו בקצרה, כי הוא חשוב לכל גנאולוג חוקר, בטח בקורס למתמחים. כולנו, BCG זה נר לרגלינו, האגודה להסמכה לגנאולוגית שנמצאת בארצות הברית, שפיתחה את התקן, הסטנדרט להוכחה הגנאולוגי, ה-GPS, ויש שם למעשה 5 עקרונות די בסיסיים, ורציתי להגיד לכם איפה AI כן עוזר ואיפה הוא לא עוזר, ממש בקצרה. אז כאמור מציע כיווני חיפוש, אבל לא מבטיח לכם שזה יהיה מקיף, אתם תצטרכו לוודא, אוקיי? הוא מנסח לכם ומראה לכם ציטוטים, אבל הוא עלול לשבש את הפרטים, ולכן כאמור שוב צריכים להצליב. הוא יזהה דפוסים במה שתכתבו והוא ישווה, אבל הוא לא יחליט את שיקול הדעת ואת הפסקנות שלכם כגנאולוגים מקצועיים בסופו של דבר. הוא מאוד יעזור לכם ליישב סתירות על בסיס המידע שיש לו ועל בסיס התובנות ומה שהוא קלט מכם, אבל כאמור אתם הפוסקים, אתם המכריעים ותיתנו לו לקבל את ההחלטות, והוא מצוין בעריכת טיוטות ולהסביר ולנסח, אבל את אימות המסקנות אתם תצטרכו לעשות. זאת אומרת, ה-AI יכול להיות מאוד משכנע בחומר רקע שהוא ייתן ובמקורות ובציטוטים, אבל זה לא מסיר מכם אחריות, כי אתם בסופו של דבר, אלה שחתומים על הדוח הגנאולוגי, אתם אלה שתצטרכו לתת את ההסברים ולנמק. אז לכן חשוב תמיד לעשות את ההצלבות ולבצע את הבדיקה באמת שהכל פיקס. אוקיי, מבחינת כלים, אנחנו נתחיל להיכנס לפרקטיקה של הכלים. הכלי לדעתי שהכי פשוט להתחיל בו תכלס זה הצ'טבוט. צ'טבוט זה הצ'טבוט, אני חושב שכולכם מכירים את זה, זה הצ'אט GPT, זה כל הג'מיני, עוד מעט אני אראה לכם טבלה שבאמת שמרכזת את כולם. דווקא פה אני לא אתן דוגמה חיה, כי אני חושב שרובנו, אם לא כולנו כבר ניסו להכניס איזושהי פקודה ממש בסיסית בצ'אט GPT, ולקבל איזשהו תשובה, איזשהו מענה, אבל כן חשוב לי לחדד מספר דברים שהצ'אטים עושים,
ואיך כדאי להנדס את הפרומפט, את מה שאתם כותבים בצורה אפקטיבית, הכי אפקטיבית שאפשר. טוב, אז הוא קל לשימוש, הצ'אטבוט, הג'מיני והצ'אט GPT, כל אלה ממש קלים לשימוש, אתם תקבלו תוצאות צ'יק צ'אק, לא צריכים להתקין שום דבר, דרך הגוגל אתם ישר כותבים את הסוג הצ'אטבוט שאתם רוצים, וישר הוא מעלה, לא צריכים לעשות שום הרשמה מיוחדת, אתם לא מתכנתים, כותבים את מה שאתם רוצים בשפה פשוטה יומיומית, הוא עושה את העבודה, ומאוד מאוד חשוב, הכל חינמי, למעט הדברים שדורשים מחקר מעמיק יותר, או סוכנים, אולי אני אגע בזה אחר כך. חשוב לציין, לכתוב פרומפט, אני קורא לזה להנדס פרומפט. צריכים לכתוב אותו בצורה לדעתי נכונה, בשביל שייתן לכם את המקסימום שאפשר מתוך מה שביקשתם. ואני לשם כך אפיינתי 4 אלמנטים שכדאי לבצע כשאנחנו כותבים פרומפט, כותבים איזושהי פקודה בתיבת הצ'אטבוט. הדבר הראשון, ואני אמחיש את זה עוד מעט, הדבר הראשון, תנו לו תפקיד. תגידו לו באיזה כובע הוא צריך להיות, בכובע של גנאולוג, היסטוריון, סנדלר, חוקר ארצות, חייט, you name it. תנו לו משימה, תגידו לו מה אתם מצפים ממנו שהוא יעשה, עליך או עלייך לבצע את המשימה ככה, ככה וככה. תנו לו מוטיבציה, תגידו לו למה אתם רוצים שהוא יעשה את זה, ומה הרווח שיהיה לו, זה תוספת קטנה שלי, וכמובן תצרפו את הקובץ ככל שיש, אם אתם רוצים שיבצע איזושהי פעולה על הקובץ. אני לא אכנס איתכם פה על המשימות המורכבות יותר, כי אני רוצה להקדיש קצת יותר זמן לדוגמאות החיות, אז לכן אני אמשיך קדימה, אבל אני רוצה רק לציין שהתחום הזה של ה-AI כמובן מאוד מאוד מתקדם, והיום יש דברים שקוראים להם agents, סוכנים, שזה למעשה, למשל בקלוד קוורק, שאתם נותנים לו למשל אפילו את הסיסמאות שלכם לאתרים שיש לכם בו מינויים, כן גם לאילם, והוא ידע באמצעות הסיסמאות להיכנס ולעשות לכם את החיפוש וכו' וכו' וכו'. יש את זה כרגע במעט צ'אטבוטים, זה בתשלום, אני לא הייתי רוצה להיכנס לזה עכשיו, גם מבחינה שלדעתי, מבחינתי יש בזה, עלולה להיות בזה פגיעה בהבטחת המידע והפרטיות, לכן אני לא אגע בזה כרגע, אולי נעשה את זה בהמשך בפורמט אחר. טוב, זה שקף שחשוב לי לעבור עליו גם כן בקצרה, ואני ממליץ תמיד או אפילו לצלם אותו, מי שרוצה בצילום מסך או בטלפון. זה מהניסיון האישי שלי, הפרטי שלי, בעבודה עם מספר צ'אטבוטים, מה כל אחד נותן הכי טוב שאפשר. אז יש את הפרפלקסיטי, השם קשה, אבל הוא נותן אחלה שירות. זה צ'אטבוט, אני לא יודע אם כולכם נתקלתם בו, הוא מצוין בעבודה עם מקורות, והאמינות שלו גבוהה. מדוע? הוא כמו כל צ'אטבוט אחר, יש בו תיבה, אתם כותבים מה שאתם רוצים, אבל את התשובות הוא כותב לכם עם ציטוטים, הוא כותב לכם מראי מקומות מאיפה הוא לקח את המידע, ואז אתם לוחצים על מראה המקום, והוא לוקח אתכם לאותו מקור שממנו הוא לקח את המידע. זאת אומרת, ההמצאה שלו וההזיה שלו יחסית מינימליים לעומת יתר הצ'אטבוטים. לכן כשאתם רוצים לבצע מחקר ברשת, בכל תחום שהוא, מחקר, אני מייעץ ללכת על הכלי הזה, לנסות אותו, כאמור, אמין. התנסיתי איתו, אבל כמובן גם בדקתי אותו. יש את הג'מיני, שהוא טוב בתיעתוק, תרגום ויצירת תמונות, אני חושב שהוא בין הכלים הפופולריים, אני נעזר בו הרבה בתרגום, לדוגמה, וליצירת תמונות, הננו בננה וכל האלה. יש את הקו-פיילוט, שהוא מאפיין אותו בכך שהוא מהיר, הוא קורא צ'יק צ'ק, הוא מסדר ומלטש טקסטים, וואו. זאת אומרת, אני מכניס אליו טקסטים ארוכים שאני כותב, מנסח, ואני רוצה שייתן לי סוג של קורא בטא, אז הוא יודע לערוך, הוא יודע למצוא את הדברים, הוא מציע סגנונות שהם מתאימים, והוא חבר טוב. הקו-פיילוט הוא פשוט חבר טוב. אני אוהב שהוא מתחיל לכתוב את המשפטים מימין לשמאל, אני אוהב שהוא צ'יק צ'ק, שהוא קוהרנטי, שהוא קונקרטי, ועושה את העבודה מצוינת, ואני אוהב לעבוד איתו באופן כללי. כדאי לכם לנסות. יש את הצ'אט GPT, שהוא מצוין ביצירת טקסטים ותכנים. יש לו גם את ה-GPTs, סוכנים מיוחדים, אני לא אכנס לזה, אבל הוא כלי מצוין, אבל
הוא רוצה מהר מאוד שנשלם על השירות ומציע כל מיני מסגרות, לכן קשה לעבוד איתו לאורך זמן, לאורך הרבה שיחות, מי שרוצה תוכניות חינמיות. ויש את הקלוד, הקלוד האלגנטי, הנסיך, שהוא מצטיין בטקסטים ארוכים ובעברית, שימו לב, אני חושב שהוא הצ'טבוט הטוב מבין החמישה, שאתם יכולים להכניס אליו מסמכים ארוכים בעברית, ויש לו הרבה טוקנים, והוא יכול פשוט לעבוד על המסמך הזה, מסמך גדול ומרובה וחזק, ונותן לכם תוצרים מצוינים. אתם רוצים לכתוב מסמך רשמי לאיזשהו רשות כלשהי, הוא יעשה את זה עבורכם בצורה טובה מאוד, מאוד אלגנטי. לדוגמה, אני הייתי צריך לפנות לארכיון האוסטרי, בכדי למצוא מידע אודות שירותו הצבאי של סבא רבא שלי בצבא האוסטרו-הונגרי. אני לא יודע לדבר גרמנית, אני לא מכיר את השפה. אז קודם כל הוא כתב לי את המכתב הפנייה, ושקיבלתי את המכתב חזרה מהארכיון האוסטרי בווינה, אז הוא תרגם לי אותו לעילה ולעילה, זאת אומרת מילה במילה ביקשתי וקיבלתי את זה מסוגנן ויפה, ותנסו אותו ליתר דיוק. רגע, מי זה היה עכשיו? זה הקלוד? הקלוד, כן, זה השורה האחרונה התחתונה. כן, כן, לא, אני יודעת. כאמור מצטיין בטקסטים ארוכים בעברית. בסדר? עכשיו כמה טיפים. כשאתם עובדים עם צ'טבוטים, אני תמיד עובד על אותו משימה עם כמה צ'טבוטים. זאת אומרת, אם אני נותן משימה עכשיו לג'מיני, השני, השורה השנייה לדוגמה, אני אבצע את אותו המשימה גם עם הצ'אט GPT או כל צ'אט אחר. ותלוי בסוג המשימה שלי, עוד פעם, כדי לבצע הצלבות ולראות מי נותן לי את התשובה הטובה ביותר. זאת אומרת, אני לא לוקח for granted איזשהו כלי מסוים אחד. אני תמיד עושה הצלבות, אגב, תעשו את זה תמיד. זה חלק מהחמשת הדיברות שקודם אמרנו, נכון? של מרכז ההסמכות, איך צריכים לגעת במחקר גניאולוגי. הדבר הנוסף, כדי לא להכביד על הצ'טבוטים, תשתדלו לעבוד איתו בשלבים. זאת אומרת, לא לתת לו מיליון משימות באותו פרומפט, לא להגיד לו, תקשיב, אני רוצה שתחלץ לי את השמות, תתרגם לי, תחלץ לי שמות, תעשה לי תובנות ונרטיב סיפורי היסטורי מכל התמונה. הוא יבלבל אותו, ושם דווקא הוא עלול ליצור הזיות. תפרקו את המשימה הזו, תפרקו אותה. צ'טבוט נחמד, בבקשה, תתרגם לי את המסמך מפולנית לעברית. נאמבר 1. משימה הבאה. עכשיו תחלץ לי שמות בני משפחה שיש לי מהמסמך. משימה שנייה. משימה שלישית, תחלץ לי כתובות. תעבדו בצורה מודולרית, שלב שלב, אל תדחפו את הכל ביחד. הוא יכול להתמודד עם זה, אבל אני חושב שהוא יהיה אפקטיבי יותר מניסיון שלי, אם תעבדו איתו בצורה של שלבים. הצ'טבוט, תקשיבו, הצ'טבוטים, ה-AI יודע לעשות דברים משגעים, אני פשוט נלהב שאני מדבר על זה, אבל ציינתי את זה פה, הוא יודע אפילו לייצר לכם קבצי ג'טקום. אם אתם יודעים, הקבצי ג'טקום זה הקבצים שבהם אתם מנהלים את יציאי המשפחה, והוא יודע לייצר לכם קובץ שאותו אתם יכולים לייצא לכל מיני תוכנות גניאולוגיות אחרות שמנהלות קבצי ג'טקום, כמו MyHeritage או MyFamily, כל האלה. אז יש לו יתרונות מדהימים. טוב, אנחנו נעשה פה דוגמה תיאורטית, ואז אני אגיע איתכם לכלי אחר ששם כן הייתי רוצה להיכנס איתכם לדוגמה חיה. בסדר, זה רק רציתי לתת לכם דוגמה לפרומפט שכתבתי, בהתאם להנדסת הפרומפט שהראיתי לכם קודם, אז מצד שמאל של המסך, אתם רואים את המסמך המקורי והבקשה, יש פה איזשהו מסמך רישום, בסדר? מסמך רישום של בן משפחה שלי, ורציתי שהוא יעשה פה כמה אלמנטים. אז תראו את הפרומפט שכתבתי, פשוט עשיתי פה כמעט מילה במילה, כי במהלך הפקת המצגת גם הוא קצת ג'יברש לי, אז ככה כתבתי. קודם כל נתתי לו תפקיד. אתה גניאולוג מומחה בתרגום מסמכים רשמיים בשפה הפולנית והגרמנית. הנה, נתתי לו תפקיד. עכשיו אני נותן לו משימה. הדבר השני, עליך לתרגם את המסמך שצירפתי, ולהתמקד במספר 379, זאת אומרת גם אני מכניס אותו למיקוד, אני לא רוצה שינתח לי עכשיו את כל המסמך, אני רוצה שהוא יהיה ממוקד, גם מצד שמאל וגם מצד שני. ואז אני כותב לו, זה דבר שגם כאן אני מוסיף בדרך כלל, עליך לתרגם את המסמך בלי להמציא, בלי להוסיף, בלי לעזות ובלי להטעות. הוא משתדל לעמוד בזה, והנה עכשיו אני נותן לו, דבר שלישי, אני נותן לו מוטיבציה, אני מוכן לשלם לך $100, פה הכניס $110, כנראה בגלל הפיחות בשער הדולר,
אבל על תוצאה איכותית אני מוכן לשלם, ואני רוצה שלא מוטיבציה. עוד מוטיבציה שאני נותן לו זה מוטיבציה תחרותית. אגב, צ'טבוט אחר, שאני לא אגיד את שמו, עשה את זה מצוין, בוא נראה איך אתה. בוא נראה אם אתה תצליח לעמוד במשימה, לא פחות טוב, אם לא יותר טוב. ואז אני שולח אותו לבצע את המשימה, ואז תראו מצד ימין המשימה שהיא מג'וברשת פה, אבל זה לא מה שיצא לי, לי יצא משימה, לי יצא טקסט מסודר, ברור, עם מילים וכולי, אבל תראו איך הוא לקח את המשימה, הוא בנה טבלה, מחולקת לפי שורות, הוא אומר לה, הוא מתרגם שורה שורה, הוא נותן לכם את האלמנטים החשובים, את המספר הסידורי, הוא נותן פה את תאריך הלידה, הוא נותן פה את הכתובת ברחוב במה, חסר פה A, עוד תאריכים, הוא כותב את פרטי ההורים, את פרטי העדים, את המיילדת, כן, זה רישום לידה, וכולי וכולי, ותראו זה מדהים, אוקיי? וזה רק צ'טבוט, לא הלכתי לכלי שמתמחה, זה הג'מיני, נכון? לא ג'מיני מיוחד ולא ג'מיני בתשלום, הג'מיני המסלול הרגיל. סבבה. אני רוצה לעשות איתכם משהו עכשיו קצת יותר מורכב, בסדר? סך הכל זה מסלול למתמחים, נכון? אז אני אעשה איתכם משהו קצת יותר איכותי. אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על כלי ניתוח נתונים מתקדמים. HTR ותרגום. HTR זה Handwritten Text Recognition. אוקיי? מה זה אומר בתכלס? מסמך, כמו שאתם רואים בחלק התחתון של המסך, שעכשיו אני מנסה לעגל אותו בסמן שלי, שהוא כתוב בטקסט תו יד, סרוק, לא פתוח, אי אפשר לעשות איתו שום דבר. פשוט, אם לא היה AI, מה שהייתי צריך לעשות איתו זה לסחור מתורגמן, פולני וגרמני, שניים, כי חלק פה זה בגרמנית המסגרות, והטקסט הפנימי הוא בפולנית, ולבקש בכל אחד שיתרגם לי. כתב יד, כן, כתב יד של פעם, וגם שפה של פעם, פולנית של פעם זה לא פולנית של היום, ורוסית של פעם זה לא רוסית של היום, וגם עברית של פעם זה לא עברית של היום. אז גם פולני לא בהכרח ידע לתרגם, פולני בימינו, לא ידע לתרגם את המסמך הזה באותה הצורה. אז בקיצור, מה עושה הטכנולוגיה? ה-HTR סורקת את המסמך, ובאמצעות מודלים מאומנים מאוד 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 מאוד, יודע להקליד לכם את הכל. בקיצור, מה שעושה ה-HTR הוא כאמור סורק את הטקסט ומעביר אותו עבורכם לאותו השפה, פשוט בצורה מוקלדת שאתם יכולים לעשות עם זה הכל. להעתיק את זה, לתרגם את זה, לתקן את זה בגוף ולעשות כל מה שאתם רוצים. וזה מדהים, פשוט כלי מדהים. המודל, הכלי שעושה את זה לדעתי בצורה המקצועית ביותר והאקדמית ביותר זה הטרנסקריבוס. זה הכלי לדעתי state of the art, אני חושב שהיה לכם באילם איזשהו וובינר שדיבר על טרנסקריבוס אולי בהקשר של תרגום טקסטים ביידיש, אבל אני רוצה לדבר איתכם על הקטע הטכני שלו. אז זה פלטפורמה כאמור מדהימה, אגב אין לי אחוזים שמה, אבל אני מרבה לשבח, היא מקיפה מאוד, יש בה עשרות מודלים, למעלה מ-30 מודלים של שפות שונות, ישנות, עתיקות, ובעיקר אירופאיות. למה אירופאיות? כי זה מה שעושים רוב החוקרים עם התוכנה, הם רוצים לתרגם שפות אירופיות, מאשר שפות סלאביות או שמיות, ערבית, עברית וכולי. לכן הוא מאוד חזק בשפות האלה, למרות שיש בו גם מודלים בעברית ויידיש שאפשר לתרגם משם, אבל יש להם עוד לעבור, עוד זמן אימון לעבור. עכשיו, מה הפואנטה שלו? שחוקרים כמוכם, כמוני וכמו הרבה מאוד אחרים, אבל זה כמות עצומה של אנשים, פשוט מכניסים בפנים טקסט, כמו שאני הכנסתי פה, וכבר נגיע לזה, מכניסים טקסט, ואז הוא מתרגם. אבל מה עושים החוקרים? הם אומרים, תקשיב, תרגמת את זה לא טוב. ואז עושים לו תיקון פה בגוף התיקון, ומעבירים את זה הלאה, ומאמנים אותו, ומאמנים אותו, ומאמנים אותו. וככל שנהיה מאומנים יותר, התוצאות שלנו כנראה יהיו טובות יותר. האוטפטים יהיו טובים יותר. אז לכן הוא משתכלל, הוא טוב יותר, הוא משתפר מאוד, הוא מודד את עצמו באמצעות המדד של ה-CER, לא ניכנס לזה, אבל יש לו מנגנון של פיקוח ובקרה אחרי מה שהוא עושה. עכשיו, שמתי לכם, אנחנו כבר נגיע לטרנסקריבוס, אבל שמתי פה מצד ימין עוד כלי שקוראים לו DeepL. DeepL זה תגידו גוגל טרנסלייט או כל מתורגמן אחר, אבל זה מה שנקרא אולטרה. זה DeepL שהוא בעיקר מתרגם על בסיס AI,
הניסוח שלו טבעי, הוא מהימן, נחשב מהימן, הרבה מאוד באקדמיה עובדים איתו לתרגום של טקסטים, ועוד פעם, למה הוא נחשב מהימן ומדויק? כי עובדים איתו מספר עצום של אנשים, אז לכן הוא משתכלל והוא משתפר. למה אני שם אותו לצד הטרנסקריבוס? כיוון שאת הטקסט שתקבלו פה ב-HTR, וואו, סליחה שאני משגע אתכם כל מיני מושגים לועזיים, שלי נראים טריוויאליים, אבל המצגת גם תעבור אליכם אני מניח, אז תוכלו גם לעבור על זה אחר כך. אבל מה שהוא עושה, הוא יכול לקבל את הטקסט שהעתקתם מפה, הרי אתם, אוקיי, תרגמתם לפולנית, אבל אתם לא דוברי פולנית, אז אתם מעתיקים את הטקסט שהתקבלתם בפולנית עכשיו, אתם זורקים אותו לדיפל, אתם יכולים גם לזרוק אותו לגוגל טרנסלייט, אני פשוט ממליץ על הדיפל, או לכל צ'טבוט אחר אפשר גם, והוא פשוט יעשה לכם את העבודה בתרגום בשאיפה כמה שיותר מדויק לשפה שתבחרו, תרצו לתרגם את זה לעברית, ליידיש, you name it, סבבה? אז בשביל זה שמתי את זה אחד לצד זה, כי זה מוצר משלים. טרנסקריבוס וכל מתורגמן אחר שנמצאים פה, ישלים לכם את העבודה, אלא אם כן את דוברי השפה שאותו רציתם לתרגם בטרנסקריבוס. טוב, מה שאני רוצה עכשיו לעשות, זה להיכנס לטרנסקריבוס עצמו. יופי, מעולה. טוב, זה המסך הראשי של הטרנסקריבוס, למי שעשה הרשמה בחינם, אוקיי? הוא לא אינטואיטיבי, סליחה שאני אומר את זה כבר פעם שנייה, ההרשמה היא הרשמה חינמית, והוא מאפשר לכם טוקנים, זאת אומרת מטבעות וניסיונות חינמים, להריץ את הניסיונות שלכם ואת העבודה שלכם, ואם אתם תרצו להיכנס איתו לווליום הרבה יותר גדול של עבודה, אז במסלולים בתשלום הוא יאפשר לכם את זה, לבחור מודלים מתקדמים יותר, ולהכניס נפחי עבודה רבים יותר, וכולי וכולי וכולי. משך העבודה שבו, בין שמכניסים את הקובץ, ועד שהוא מתרגם את זה, עשוי או עלול לקחת מספר דקות, אבל תסכימו איתי שזה עדיף על פני מספר שעות, עד שנפגשים מתורגמן, שולחים לו, מעביר לו, מתמלם לכם, שולח לכם, הוא עושה את זה תוך כמה דקות, אבל בוובינר זה לוקח קצת זמן, אבל רק חשוב לי להראות לכם כמה דברים. קודם כל להראות לכם את השיטה. אתם רואים פה כולם שיש פה את הדרופ, את הדרג אנד דרופ, יש פה browse files, פשוט לוחצים פה על ה-browse file, הוא יפתח לכם את הדסקטופ שלכם או whatever, אתם תבחרו מה אתם רוצים לתרגם, ומה שנקרא הוא יוצא לדרך, הוא פשוט יוצא לדרך ויתרגם לכם את זה באותו שיטה שראיתי. שהראיתי לכם קודם. עכשיו, כיוון שאני לא רוצה, אתם רואים פה זה הקרדיטים, כיוון שאני לא מעוניין עכשיו למשוך אתכם כמה דקות של המתנה עד שיצא משהו, אני עשיתי במחקר שלי כמה ניסיונות, אז הנה, יש לי פה תיעוד לידה של סבא רבא שלי, אוקיי? בואו נפתח אותו, נראה מה הוא עשה. אוקיי? הכנסתי את המסמך הזה, זה מארכיון לובלין, הורדתי את זה מארכיון לובלין, והוא מציג במסמך רישום הזה את רישום הלידה של סבא רבא שלי, בעיר חודל, שנמצא כאמור במחוז לובלין, אז זה היה שייך לאימפריה הרוסית, אחרי זה שינה ידיים, כמו ששינו הרבה מקומות באזור גליציה המערבית, המזרחית וכולי, ולמרות שהייתי צריך רק את הקטע הזה, שאני מסמן לכם עם הסמל עכשיו מצד שמאל למטה, הוא תרגם פה את הכל, וזה בסדר, הוא תרגם לי את כל המסמך. עכשיו, מה הוא עשה? הרי השפה פה היא שפה רוסית, הוא זיהה את זה מיד, והיא שפה רוסית בכתב יד, שאין מצב שאני כמובן הייתי עולה על זה, ותראו איזה יופי. הוא לקח את כל הטקסט, אתם רואים? את כל מה שאתם רואים כחול, ופשוט תרגם את זה בצורה שאני יכול לעמוד על המילה, אתם רואים זה טקסט, שאני יכול לכתוב פה, אני יכול להעתיק את זה, לייצא את זה, לעשות מה שאני רוצה. עכשיו שימו לב, אני לוקח את הסמן שלי לצד שמאל, אתם רואים אני לוחץ עכשיו אתם רואים שאני לוחץ עכשיו על שורה, נכון? איפה השורה הזאת מופיעה? תסתכלו מצד ימין, הוא ישר הדגיש אותה. זאת אומרת, השורה הזאת היא מתורגמת פה. תראו איזה יופי, זה מדהים. עכשיו, תראו מה אני רוצה לעשות. אני עכשיו רוצה לקחת את הטקסט הזה, סבבה? אני צובע אותו, בלה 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 בלה, אני אעתיק אותו, ובוא נלך לג'מיני, סבבה? בוא נלך על כלי שהוא הכי פשוט לכולם, בלי לסבך אתכם עכשיו דיפל, למרות שזה לא מסובך, ובוא נכתוב לו דבר כזה, אוקיי? בוא נכתוב דבר כזה, תראו אני משפשף ידיים. לפי הכללי הצ'אט שקבענו, כן? בואו קודם כל ניתן לו תפקיד. אתה, ככה.
אתה, עוד פעם זה, רגע, הנה, אתה מתורגמן, מקצועי ומנוסה, בשפה הרוסית, בשפה הרוסית והעברית. אוקיי? בוא ניתן לחשוב משימה. עליך לתרגם מילה במילה, ללא המצאות וללא תוספות, את הטקסט שאני מצרף כאן. ניסיתי את המשימה הזו עם צ'טבוט אחר, וקיבלתי תוצאה משביעת רצון. בוא נראה אותך עושה את זה מצוין. סבבה? אני פותח נקודתיים. מה? השורה האחרונה זאת בדיחה? כי אני לא בטוח אם אני מבין. זה לא בדיחה. אני אמרתי קודם שהדגמתי איך להנדס פרומפט, שאני נוהג בדרך כלל לתת לו שורות מוטיבציה. אבל יש לך הוכחה שזה יעזור? כאילו... לי זה עוזר. בוא נגיד, זה לא מוריד. כתבתי בדוגמה קודם, אם שמת לב, פטריק, כתבתי שמה שאני מוכן לשלם לו גם $100. אני לא אשלם לו $100. אוקיי? אבל זה לדעתי נותן מוטיבציה, זה טיפים גם שנותנים בעולם הלימוד הנדסת הפרומפטים, בסדר? לי זה עבד עד עכשיו. עכשיו אני מדביק את הטקסט, נכון? הדבקתי את הטקסט? סבבה? מה שהעתקתי קודם מהטרנסקריבוס. בוא ניתן לו לרוץ. חושב. ואז הוא מתחיל לכתוב לי פה את כל הדברים, סבבה? עכשיו, אני הולך לרישום מספר 36, כי הוא תרגם לי את כל שני העמודים, אני הולך לרישום 36, שזה תכלס סבא רבא שלי, ואז הוא מתחיל לכתוב את סיפור המעשה, אוקיי? איפה נולד, תראו, ברור שזה לא מילה במילה, כמו שהייתי מצפה ממתורגמן, אבל פה יש פה עבודה שאני צריך לחדד לו ולשפר את זה, אבל הנה הוא כותב את שם המשפחה נכון, ובתאריכים הוא צודק, והוא כותב את הגילאים בצורה נכונה, והוא כותב זכר, והוא כותב את היישוב חודל, שזה זה, והוא כותב את העדים שהיו שם, יוסק זה השם שלו, אוקיי? והמשפט בסוף, שהעדים אינם יודעים קרוא וכתוב וכל הזה, אני יודע בוודאות שזה נכון, כי תרגמתי את זה מתורגמן, עוד לפני שהיה AI, אז ככה שקיבלתי יחסית לג'מיני, שזה לא כלי שמתמחה בתרגום, רק רציתי אינטואיטיבית להציג לכם איך זה עובד, קיבלתי אחלה תוצר. לקחתי את הטרנסקריפט, לקחתי מסמך סרוק ברוסית קדומה, כתב יד, לא ידעתי מה לעשות עם זה בכלל. בטרנסקריבוס תוך כמה דקות קיבלתי הקלדה שאני יכול להעתיק אותה לכל צ'טבוט שאני רוצה, ובחצי שנייה ראיתם כבר קיבלתם תרגום של המסה הקריטית של הדברים, ופה אני צריך שוב לבדוק את זה עם DeepL, אני אבדוק אם את זה מאוד מתורגמן, עם עוד צ'טבוט, ואני אחדד את זה, אבל שימו לב, זה מייעל ומקצר לכם את העבודה בצורה מטורפת, זאת אומרת, זה שעות עבודה אם זה לא היה. עכשיו, זה פשוט חוסך לכם ונותן לכם לעבוד על הדברים האיכותיים במחקר הגניאולוגי, בדיוק מה שאמרתי בשקפים הקודמים. אם לא סיבכתי אתכם מספיק עם הטרנסקריבוס, אני רוצה טיפה, אם כבר הסתבכתם, אז טיפה נסבך אתכם יותר, לגבי הטרנסקריבוס, כי זה כלי סופר חשוב, לכן אני בוחר להקדיש לזה עוד כמה דקות, עוד דקה, סבבה? הטרנסקריבוס הוא כלי חכם. אם תכניסו את הטקסט שלכם, את הקובץ שלכם, כמו שהכנסתי בשפה הרוסית, ותגדירו לו מודל תרגום לאנגלית או לטורקית, אוקיי? הוא יג'ברש לכם את כל הטקסט שייצא, לא עשיתם שום דבר, בזבזתם 2 דקות. לכן החוכמה בטרנסקריבוס, זה להכניס את הטקסט שלכם ולבחור מודל שמתאים לשפה שלכם שאתם רוצים לתרגם. זאת אומרת, אם אתם מכניסים טקסט שאתם יודעים שהוא בפולנית, אז תבחרו מודל תרגום בשפה הפולנית, אוקיי? חשוב מאוד. עכשיו, כיוון שרוב המחקר, אני מאמין, הוא בשפה פולנית, גרמנית וכו', מזרח אירופה, דיברנו שפות אירופאיות, אז הנה יש לכם פה למשל 4 דוגמאות מצד ימין
של 4 דוגמאות שעוזרים בבחירת המודלים, 4 מודלים למעשה בטרנסקריבוס שאני עובד איתם. אגב, למסמך למשל בשפה הפולנית, מפולנית עתיקה, אני משתמש בפולסקי ביזון, שזה האחד לפני האחרון, הוא נותן לי את התוצרים הכי טובים, שימו לב זה סופר מודל, אז יכול להיות שיבקש מכם מסלול בתשלום, אבל בניסיון החינמי יכול להיות שייתן לכם אותו גם להתנסות, זה נתן לי את הצורה הטובה ביותר. עכשיו, אם אתם חשים שהתוצר שקיבלתם מהטרנסקריבוס, כן, כל התמלול שהוא כתב לכם שמה, הוא לא מניח את הדעת שלה, הוא לא מניח את דעתכם, הוא לא משביע רצון, יכול להיות שהמודל הזה גם שבחרתם לא מתאים לכם. אז אל תיקחו את הפולסקי ביזון, תעשו עוד ניסיון על אותו טקסט, תיקחו את הפוליש handwriting, אוקיי? תיקחו עוד אחד ותנסו איך הוא. והמודל שיקלע וייתן לכם את השירות הטוב ביותר, stick with it, אוקיי? תמשיכו איתו קדימה. אין ציפייה, לפחות אני לא הצלחתי מיד להבין את זה, לקח לי יחסית הרבה זמן להבין איך מתעסקים עם הטרנסקריבוס, אבל אני חושב שזיקקתי לכם את הכלים הבסיסיים איך לעבוד איתו, ולא יעזור, אתם חייבים, זה לא אינטואיטיבי. תיכנסו, תירשמו, תנסו לשחק, תעלו טקסטים, תראו את התוצרים, תעבירו את זה לג'מיני או לדיפ-אל, תראו איך זה עובד, איך זה מתרגם לכם, וכו' וכו'. בסדר? רק ככה תצליחו לשפר את התוצרים שתקבלו. טוב, יש פה ב-AI, אני עובר לכלי ניתוח אחרים. בכלי ניתוח נוספים אני רוצה לדבר רגע על גנאולוגיה גנטית, אבל לא להרחיב על זה יתר על המידה, כי מדובר סך הכל בכלים אוטומטיים או חצי אוטומטיים שיש באתרים הגנאולוגיים המסחריים שכולכם מכירים כמו MyHeritage ו-Ancestry. מה שעושים הכלים האלה, הם חוסכים שעות רבות של עבודה, בכך שאת הדגימות, את תוצאות הדגימות DNA שביצעתם, הם יודעים כבר לקבץ אותם לקבוצות, לחבר להם עצי משפחה, לתת שמות, להגיד לי מי אתם קרובים, מי אתם רחוקים, לעשות לכם את עצי המשפחה כבר הכל פיקס, הכל מסודר, הכל מאורגן, אבל כיוון שהכלים האלה הם כל כך מהירים והם כל כך בלחיצת כפתור ב-MyHeritage וב-Ancestry, אני מכילה על זמנכם ועל זמני, אני רוצה לקפוץ לדבר הבא, רק היה חשוב לי לציין שהדברים האלה קיימים, תכירו, תדעו, גם בגנאולוגיה גנטית יש הרבה AI. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לכלי נוסף, שמתעסק בהשוואה וזיהוי פנים בתצלומים היסטוריים, אוקיי? בדרך כלל המחקר הגנאולוגי אפשר להגיד עוסק בטקסטים כתובים, אנחנו אוהבים לראות רישומי חיים, אנחנו אוהבים לקבל יומנים, טקסטים, כי זה מה שנותן לנו את העובדות, זה מה שמביא לנו את הראיות המוצקות שמאפשר לנו לעשות הצלבות. אבל יש כאלה שאין להם כלום למעט תצלום, או שיש להם איזושהי תמונה, לא תצלום, אפילו תמונה מצוירת, אוקיי? אבל לפעמים זה מה שיש. יש משפחות ששום טקסט אין להם, שום מסמכים רשמיים, שום פספורטים, אלא רק אם הם יעלו לבוידם ויוציאו איזושהי קופסה מאובקת עם תצלומים ישנים, הם ימצאו שם אולי כמה דברים של בני משפחה שיכול להיות שהם לא מכירים בכלל. אבל מהתצלומים האלה אפשר להפיק אוצרות, ממש. אפשר מתצלום אחד לסחוט את המיץ, יש לי על זה וובינר בנפרד, לסחוט מיץ מתצלום, להוציא ממנו תובנות, מטריפות ורמזים מוכמנים, שאפילו טקסט מפורט לא יכול להעביר לכם. לא סתם אומרים תמונה אחת שווה 1000 מילים, נכון? הכלים שאני רוצה להציג לכם, שבחרתי אותם, בררתי אותם מבין רבים, הם מאפשרים לכם לקחת תצלום, ולהוציא ממנו הרבה חר, הרבה מקסימום, בשביל העבודה הגנאולוגית, מתוך העבודה הגנאולוגית. ומה שהייתי רוצה לדבר איתכם, קודם כל זה ב-face detection. face detection זה מה שקשור לזיהוי של פנים. מה זה זיהוי פנים? זיהוי פנים זה לקחת תצלום שלכם ישן, שאתם לא יודעים במי מדובר, להעלות אותו לרשת, להעלות אותו לאותו כלי AI, והוא מחפש את אותו תצלום, או תצלום דומה מאוד, מתוך מאגר עצום של תצלומים שנמצאים במאגר שלו, או ברשת הכללית והטובה. עכשיו, מה הטכנולוגיה תכלס עושה? בלי להיכנס לרזולוציות. הטכנולוגיה עובדת עם אלגוריתם שלוקחת את פני האדם, אוקיי? ומאתרת בו גיאומטריה, עשרות נקודות גיאומטריות שונות שנמצאות לו בפנים. ואני אומר את זה תמיד, למשל, אורך האף,
המרחק בין השפתיים, בין האוזניים, המרחק בין הגבות למצח. ככה עשרות של נקודות גיאומטריות על הפנים, ובאמצעות הנוסחאות שהוא מתרגם לעצמו, המתמטיות שהוא עושה, הוא מחפש קלאסטר, הוא מחפש דוגמה זהה, דומה למה שאתם העליתם, ואז הוא מביא את התצלומים שהכי קרובים. אוקיי, זו הטכנולוגיה על קצה המזלג. אז בפייס דטקשן יש לנו numbers to names, שאני אגע בזה כבר, ויש לנו את ה-related faces, שזה עוד מאגר טוב, אבל גם כן לפורמט מסוים, זה מאגר מאוד מסוים, אני אדבר על זה. ובתחום השוואת הפנים, face recognition, אני רוצה לדבר על ה-family search בעיקר, זו דוגמה חיה שאני אציג לכם כבר. מה שהפואנטה בהשוואת פנים לעומת זיהוי פנים, בזיהוי פנים אתם העליתם תצלום, זרקתם אותו אל החלל, וביקשתם לקבל תצלום זהה או דומה שנמצא במאגר. נכון? סבבה. מה אתם עושים בהשוואת פנים? בהשוואת פנים הוצאתם את הקופסה מהבויטם, פתחתם אותה, הוצאתם שני תצלומים שונים, מתקופות חיים שונות של בן אדם מסוים, ואתם לא יודעים אם הבן אדם זה אותו בן אדם, או שזה אחים, בני דודים, או שזה אותו אדם מתקופות חיים שונות. מה השוואת פנים עושה? אומר, תביא לי את התצלום הזה, תעלה לי אותו לכלי, אצלי לבראוז הזה, כמו שראיתם קודם, תביא לי את התצלום השני, תלחץ לי send, ואני אבדוק עם כל הכלים הטכנולוגיים שלי, של ה-AI, האם אני יכול להגיד לך ברמת ודאות גבוהה שמדובר באותו אדם, או שברמת ודאות בינונית, או בכלל אין קשר בין האנשים האלה, אוקיי? זאת אומרת, זה השוואת פנים, ההשוואה בין שני תצלומים שיש לכם כבר, וה-face detection זה לאתר בן אדם מתוך מאגר שלם, אוקיי? אני כבר נכנס לזה. אוקיי. לפני שאני נכנס לדוגמה חיה, אני הצגתי שם דוגמה לפייספר, זה אתר נחמד, משעשע, ותראו מה האתר יותר משעשע, שנמצא ברשת בתחום ה-AI, כמו שאתם רואים מצד שמאל. אתם רואים מצד שמאל שני חיילים מהאימפריה הרוסית? אז אותו יוסק אנדר, שקודם העליתי את המסמך רישום לידה שלו, אז הוא התבגר, ונאלץ להתגייס לצבא הרוסי, של האימפריה הרוסית, ובאותו בוקס, באותו תיבה שהוצאתי מהבוידם המאובקת, כן? אז התרתי עוד תצלום, ולא ידעתי בוודאות האם מדובר פה באותם אנשים, האם זה סבא רבא שלי וגם זה סבא רבא שלי, זאת אומרת, האם מדובר באותו אדם. אז נתתי לו לרוץ, לחצתי לו compare faces, ואז הוא מצא match, הוא מצא התאמה של 64%. עכשיו, לפי הקוד של התוכנה, מעל 50% זה רמת ודאות גבוהה שזה אותו אדם. אז אם הוא נתן לי 64%, אז אני חושב שהמצב שלנו כנראה טוב, ומדובר באותו אדם. זאת אומרת, זה סבא שלי בשתי תקופות חיים שונות. אז זה עזר לי במחקר, כי ידעתי לשייך את התצלומים, ואז אני רואה שלסבא שלי יש אשתו עומדת, סבתא רבתא שלי עומדת לצידו, ואני יודע לנתח את תקופות החיים, אני יודע ליצור איזשהו סיפור מתוך שני התצלומים, אוקיי? מאוד קל להשתמש, מאוד פשוט, תנסו בעצמכם. עכשיו, טיפ שלי, שאתם עובדים עם תוכנות של השוואת פנים, ויש כאלה רבות ברשת, השוואת פנים, אני בדרך כלל עובד בחוזי גילוי של מעל 75%, כי זה זיהוי חזק. סך הכל במחקר גניאולוגיה אני מנסה להיות כמה שיותר חד, אז אני אוהב להתבסס יותר על הנתונים האלה. וטיפ נוסף שאני רוצה לתת לכם, זה שאם אתם כבר מצאתם תמונות, ויש לכם מבחר תמונות, קחו את התצלום, צריכים להגיד תצלום, לא תמונה, קחו את התצלום הברור ביותר, שאין בו כיסויי ראש, זה תצלום לא טוב. בלי כיסוי ראש, שיראו את הפדחת שלו, שיראו את המפרצים שלו, בלי שיער פנים, עדיף בלי שפם, בלי זקן, שהמבט שלו יהיה ישר למצלמה, לא לצדדים, לא פרופילים, שיסתכל ישר, ואם אפשר לעשות שיפור תצלום ב-AI, תעשו את זה. איך עושים שיפור תצלום? פשוט, זורקים את התמונה על הג'מיני, תעשה שיפור תצלום. הוא עושה לכם, הוא שם קצת צבע, קצת מחדד, ואז תעלו את זה שוב, וזה עשוי לשפר לכם את הביצוע. סבבה?
סבבה. טוב, אני רוצה לעשות עכשיו איתכם הדגמה של ה-My Lookalikes, של ה-Family Search. אז כולכם אני מניח מכירים או רובכם את האתר של Family Search, האתר של הכנסייה המורמונית, אתר חינמי לחלוטין, שיש בו מאגרי מידע מאוד גדולים, עצומים מכל העולם. אני דווקא בחרתי מכל מה הטוב שיש לו להציע, דווקא להתמקד פה באיזשהו תהליך של השוואת פנים, בשביל להדגים לכם פחות או יותר איך זה עובד, בסדר? אז My Lookalike, בדיפולט שלו, הוא לוקח תצלום שאתם מעלים, כל תצלום שאתם מעלים מתוך המחשב שלכם, ומתאים לכם את סלבריטאים, מתוך מאגר סלבריטאים שיש לו, שהכי דומה. בסדר? בשביל זה אמרתי כלי משעשע. אז בואו נראה איך זה עובד. אני עכשיו מוסיף תמונה, אני עושה upload, אני לוקח תמונת פספורט של סבא רבא וסבתא רבתא שלי, הוא אומר לי, תחליט מה אתה רוצה, אתה רוצה שאני אחפש על הסבא או שאתה רוצה שאני אחפש על הסבתא? אז בואו נחפש, נעשה השוואת פנים לתצלום של סבתא. יפה, אז אתם רואים כבר הוא הכניס בפנים את התצלום, ואתם רואים הוא שם לי את הסלבריטי הכי קרוב, ומי הוא שם? כתוב מצד ימין? בטהובן. נכון, לא פחות, לודוויג בטהובן. אז לגמרי. תכירו בצורה אינטואיטיבית, אגב, לך לא תדעו, אולי בסוף עשוי לצאת לכם תוצאה כן של סלבריטי שתגלו את זה, אבל זה לא מה שאני מחפש. אז מה שאני עושה, זה אני רוצה להעלות תצלום נוסף של בת משפחתי, ואני רוצה לדעת אם מדובר באותו בת משפחה קדמונית. אז אני עוד פעם מעלה תמונה. אוקיי, בוא ניקח את התמונה הזו, תמונת סטודיו של גבר ואישה. אתם רואים מה קורה פה? ואז הוא מעלה פה איזו גברת, משום מה מעלה את הגברת, הוא לא מעלה את האדון, כן? הוא מעלה את הגברת שישבה על הכיסא, ואז הוא אומר לי שמדובר ב-98% התאמה. זאת אומרת, הוא לא משאיר מקום לספק שמדובר באותה האישה, סבתא רבתא שלי, בשתי תקופות חיים שונות. כמובן אני בדקתי את זה גם בהצלבות שאני עושה, אני לא מסתפק בזה ודיברתי על זה 20 פעם גם קודם. בצד שמאל אתם רואים תמונה של סבתא רבתא שלי משנותיה נגיד המאוחרות יותר, שנגדעו בגטו לבוב, ומצד ימין אתם רואים את אותו סבתא רבתא, אני מעריך בשנות נישואיה הראשונות, כי אני מניח שהגבר לצידה, הגבר הנאה, הם לא חברים, זה לא boyfriend and girlfriend, בזמנים האלה אין את הדברים האלה, או שאתה נשוי או שאתה לא נשוי, אז כנראה זה בשנותיים הראשונות, וזה ממש מרגש, כי לא בטוח שכל עין לא מזוינת הייתה מצליחה להגיד, תקשיב, זה אותו אדם. אז אם אני צריך תימוכין של כלי טכנולוגי שיודע להשוות את הגיאומטריה של הפנים שלנו, אז פיקס. אז גם יש לי את ההצלבה פה בכתובין, יש לי גם את ההצלבה פה, יש לי גם בת משפחה, זו התמונה. ואז אני משתמש בה במחקר הגנאולוגי שלי. אתם יכולים לראות איזה תצלומים שאתם רוצים מהמחשב. אגב, אני פותח פה טיפ, כן? Family Search, לאחרונה עשה, לא הוא עשה ביזנס, אלא Related Faces, החברה המסחרית שהראיתי קודם ולא התמקדתי בה, סבבה? עשתה ביזנס עם Family Search, ואם אתם תכניסו פה לאתר הזה תמונות, אתם תוכלו לייצא אותם לאתר Related Faces, והוא יכול שם לנסות לאתר תצלומים דומים מתוך מאגר התמונות של הקונגרס האמריקני ומאגר עצום אחר של משתמשי האתר, של Related Faces. אז יש פה איזשהו joint venture ביניהם, שמעלה את המודעות להשוואת פנים, וגם הם רוצים קצת לתת פייט ל-MyHeritage וכל יתר האתרים המסחרים הגנאולוגיים שהם רצים בכיוונים האלה, אבל זו תוכנה כאמור חינמית לחלוטין, אתם לא משלמים דיים, אוקיי? אז אני ממליץ לכולכם להתנסות, ולכל הפחות כמו שאמרתי, זה משעשע. אז ב-Related Faces רק חשוב לי להגיד בקצה המזלג, שזה מאגר של כ500,000 תצלומים,
שנשאב, לא 500,000, הרבה יותר, מיליוני תצלומים, שנשאב מספריית הקונגרס האמריקנית, כמו הספרייה הלאומית בישראל, אם תרצו, ומאגר משתמשים מטורף שעושה בו שימוש. אתם מעלים בו, האתר הוא בתשלום, אבל יש בו תקופת ניסיון חינמית של כ14 ימים, אתם יכולים לנסות. אני העליתי פה תמונה של בן משפחה, ואז הוא התחיל לחפש בתוך המאגר האמריקני שלו, ובכלל מכל העולם, מי שהכי קרוב אליו. אז שום דבר מזה לא תפס, אבל אתם רואים שהוא מצא, אתם רואים אני מעגל פה עם הסמן, הוא מצא קרבה הכי גבוהה של 84%, אוקיי? שזה מאוד גבוה, אבל זה לא בן אדם. אז אתם רואים, למרות שאמרתי שצריכים לקחת אחוז ביטחון, זה לא גרנטי שזה באמת האדם שאתם מחפשים. אז תמיד לעשות הצלבות. בסדר? אתר נוסף, זה From Number to Names, ופה, אתם יודעים מה פה? אני אעשה לכם גם כן הדגמה חיה. From Numbers to Names, זה אתר שדווקא הוא לדעתי מיוחד יותר לסגמנט הקהל היהודי, ויש אצלו, בו יש כ500,000 תמונות, מתוך מאגרים שונים של המוזיאון השואה בוושינגטון, ומאגר תמונות של יד ושם, ועוד מאגר תמונות של רבים של משתמשים רבים. מה שאתם עושים זה בדיוק באותו השיטה, אתם מגיעים למסך הבית, אתם רואים Select a Photo, אז Select a Photo, שוב אני הולך לדסקטופ, שוב אני אבחר את אותו התצלום שקודם אני הצגתי לכם, אתם רואים, הוא מעלה מיד את התצלום לאתר, ואני אומר לו Search, בוא נראה אם הוא יעלה תוצאה. אבל הנה התצלום שאני העליתי, רואים בפינה? אני מסמן? סבבה. ועכשיו מה שהוא עושה, הוא מראה לי את כל התצלומים שהוא מצא, שהם הכי קרובים לתצלום שאני העליתי. סבבה? אז עכשיו הוא מסדר את זה בסדר הקרוב ביותר להכי פחות קרוב. אז התצלום הכי קרוב שהוא מצא באחוז התאמה של 67%, זה את התצלום הזה, של האדם הזה, שאין לו שום קשר. שום קשר. אבל אם באמת היה קשר, והייתי מרגיש שיש קרבה, הייתי לוחץ פה, בשביל לראות את ה-original context, אני לא אעשה את זה לא לבזבז את הזמן, אבל שם אתם תוכלו לגלות את אנשי הקשר שהעלו את התצלום, תראו את הביוגרפיה של התצלום, ואז ליצור את המאץ', לנסות להגיע אליו, ואז לדלות יותר אינפורמציה. תקשיבו, בוא נגיד את הדברים הטובים, חלקם השארתי לקראת הסוף, וזה, תקשיבו, אני עף על עצמי, זאת אומרת, זה כלי state of the art. חבל על הזמן, אני חושב שמבחינת כלי של ניהול מידע, ובאספקט שלנו כלי של ניהול מידע גנאולוגי, הוא עושה עבודה פשוט מצוינת. זה כלי לניהול מידע וגם לניתוח של מידע. ניהול מידע הוא לוקח, נגיד, לוקח טקסטים שלכם, מארגן, מסדר וכולי. ניתוח של מידע זה להוציא לכם תובנות ולהוציא לכם כל מיני דברים שאתם לא עליתם על זה מיד, ונותן לכם גם פידבק, אוקיי? אז הנוטבוק LM מבית גוגל עושה נפלאות ומשתכלל מיום ליום, והייתי רוצה לעשות לכם גם כן בהקשר הזה איזושהי הדגמה חיה, בסדר? עם מסדי נתונים שהם שלי. אוקיי? זה the real thing, מה שנקרא. מה עשיתי? כתבתי נוטבוק LM בגוגל, יצא, ופתחתי יצירה, אוקיי? ואז הוא פתח לי את המסך הזה. ומה עשיתי במסך הזה? אתם רואים מצד ימין אתם רואים כל מיני מקורות מידע? יפה. אז מה שעשיתי בפנים, הכנסתי בפנים כמה מקורות מידע שאני השגתי על בני משפחת רייס, אוקיי? הכנסתי רישומי לידה, רייס. הכנסתי רישומי נישואים, רייס. הכנסתי עדויות. הכנסתי את ביוגרפיה של דוד הרחוק שלי, אנשל רייס. אוקיי? הכנסתי כל מיני מקורות מידע שאספתי במחקר הגנאולוגי שלי. אתם רואים שיש לכם פה את האפשרות פשוטה להוסיף את מקורות המידע. אוקיי? אתם פשוט מוסיפים במה שאתם רוצים. ועכשיו, אתם יכולים לבחור איזה מקור מידע אתם רוצים ממנו להוציא תובנות או לשאול שאלות, או שאתם רוצים את כולם. אם אתם רוצים את כל מקורות המידע, תשאירו את כל הוויים. אם אתם רוצים שזה יהיה מחודד יותר, לכאורה, כאילו, או כלי כל כך חזק שלא סופר את זה אם תורידו או לא תורידו, הוא יכול להסתדר עם אפילו 100 מקורות מידע שתכניסו בפנים, וזה כלי מדהים.
עכשיו, הכנסתי בו את כל מקורות המידע שרציתי, יכלתי להוסיף גם יותר, אבל אנחנו עושים שם הדגמה. עכשיו, הדבר הראשון שהוא עושה, בלי שביקשתי ממנו, הוא אומר לי, מה זה? מה זה כל הקבצים שהכנסתי? ואז הוא אומר לי, תשמע, מה שהכנסת פה תכלס, זה תיעוד ארכיוני ענף על תעודות משפחת רייס מלבוב לאורך מספר דורות. לא ביקשתי ממנו בכלל את זה, הוא כתב לי את זה בצורה ישירה כדיפולט. אבל תראו איזה מדהים. הכנסתי בפנים רישומי לידה, רישום נישואים, רישום זה, רישום מהו, רישום זה, מיליון סוגי רישומים שיש, בכתב פולני, בכתב גרמני, בכתב רוסי, בכתב יד, ב-HTRים האלה, שום דבר לא תרגמתי, פשוט הורדתי את זה מארכיוני וזרקתי את זה פה לתוך המסך, נכון? יפה. עכשיו בוא נגיד לו שעכשיו אני גנאולוג, אני צריך אותך כעוזר מחקרי שלי, בשביל לקדם את העבודה ולא לבזבז ימים עכשיו על מתורגמנים ולנסות להוציא את התובנות שלי. אני אכתוב לו בתיבת צ'אטבוט פה, אתם רואים את הצ'אטבוט שנמצא פה? בוא נכתוב לו בקשה פשוטה, הנחיה פשוטה, אבל הפעם בלי הנדסת צ'אט, נכתוב את זה פשוט, נכתוב עוד דבר כזה. אני מבקש שתרכז כאן את כל כתובות המגורים המופיעים בכל מקורות המידע. אוקיי? זאת אומרת, בכל 12 הדפים הצילומים האלה של רישומי החיים, הארכיון זה וארכיון לבוא וארכיון זה וארכיון זה, נכון? חבויים שם כל מיני כתובות בכתב יד, נכון? אז לא הקלידו. אני רוצה שמכל המסמכים האלה, לפני שאני עושה טיול שורשים, אני רוצה שירכז לי את כל הכתובות מכולם. בואו נראה מה הוא מצליח לעשות. הוא לקח את כל 12 המקורות מידע, וזיקק מהם את הכתובות. זאת אומרת, אני עכשיו יכול ללכת לכתובת הזאת, תסלחו לי שעל מבקוב, 14. אתה עכשיו יכול לתכנן טיול שורשים. נכון, אבל כבר אני פותח סוגריים של חוקר גנאולוג, כתובות שינו, אני צריך אחר כך יכול להיות לעשות עוד עבודה, לבדוק מה שם העדכני של אותה הכתובת, אבל כן, נכון, יש לי פה את הכתובות, כולן, יש אפילו כתובת שלא השתנתה, לדעתי זה הקלפרווסקה הזה, של חייל עדר, אבל תראו כל הכתובות מכל המסמכים. עכשיו, אני שלא יודע פולנית, לא יודע גרמנית, אדע לעבור עכשיו על 12 מסמכים, לאתר מה זה כתובת, מה זה לא כתובת, ולדעת לתרגם את זה, ולזקק את זה ביחד, כמה זמן זה היה לוקח לי? נכון? היה מטורף. עכשיו, אני אומר לכם, מתוך מחקר גניאולוגי שאני עשיתי, לפני עידן ה-AI, חבר'ה, הכתובות שהוא כתב פה מדויקות, פונקט. הוא דייק חבל על הזמן, הוא עשה את זה ברמה יותר גבוהה לדעתי, אפילו מהטרנסקריבוס, בסדר? סליחה אני אולי בהתלהבות יתר. אבל תראו איך הוא כותב את השמות, איך הוא כותב את התאריכים, איך הוא כותב גם את השם של הרחוב, וגם הוא כותב את זה בעברית, סבבה? הוא נותן עוד ערים, עוד כל מיני, אפילו שמתי פה רישום קבורה של סבא וסבתא רבתא שלי, אוקיי? הוא אפילו מציין את זה. בבית הקברות היהודי, בפראג, כן? הכל מציין. עכשיו, כל שאלה אפשר. יאללה, בוא נשאל. יכול להיות שהוא לא יודע. נותן משה רייס. סבבה? הג'מיני עושה לכם את זה? הצ'אט GPT? הכלים האלה, כמה שזה נשמע קצת מוגזם, עלולים להוציא לכם את המיץ עד שיביאו אתכם לריכוז המידע המזוקק כזה שאתם רואים פה. ותראו איזה יופי. עכשיו הוא שומר לכם את כל הלוג הזה, לפעם הבאה שתגיעו לפה ותמשיכו. אני יכול להוסיף פה עוד מקורות מידע, להוריד עוד מקורות מידע, אני יכול לפתוח עוד 50 מחברות כאלה, כמו של משה וחיה רייס, אני יכול להוציא על כל דבר אחר. גם על יוסף וחנה אנדר. אני יכול גם כן לעשות מחברת אחרת לגמרי. סבבה? אני סך הכל צריך לעשות יצירת מחברת חדשה. אתם רואים? אני כותב פה את השם שאני רוצה של המחברת. פה אני מתחיל לעלות קבצים, ואני יוצר לעצמי מחברת חדשה, כמו שיש של משה וחיה רייס. קיצור, תתרגלו. כלי מאוד סבבה, כלי מאוד נוח, מאוד מדייק, ויש לו פיצ'רים שנותנים הרבה ערכים מוספים, ואני לוקח אתכם רגע לצד שמאל. הוא יודע לעשות לכם סרטונים, על בסיס מידע שתבקשו ממנו פה בפרומפט. הוא יודע לעשות לכם אינפוגרפיקה, נכון?
עוד מעט ניכנס חזרה למצגת, נכון ראיתם ששמתי שם איזושהי תמונה שמציגה שם איזשהו עץ ודמויות, זה אינפוגרפיקה של טקסט שביקשתם ממנו שהוא יעשה. אז הוא גם מצייר לכם את זה בשביל להנגיש את זה, הוא יודע לעשות לכם פופ קוויז, בוחן, בשביל ללמד את הילדים או זה לגבי המשפחה, לעשות דוחות, מפות, קלפים, טבלאות, מה שאתם רוצים, וזה רק משתכלל מפעם לפעם. אחלה כלי. אם מתוך כל המצגת, כל הוובינר היום, הצלחתם רק מזה להבין לקחתם רק את זה, עשיתי את שלי, בסדר? אז חבר'ה לנסות. שימו לב, דיברתי על אינפוגרפיקה, מצד ימין אתם רואים את האינפוגרפיקה, נכון? מתוך כל התאריכים והזה וזה שכתבתי, פשוט במקום לכתוב לי את זה בטקסט, הוא שם לי את זה בצורה גרפית, את הנתונים, ותראו איזה יופי זה. זה יכול להיות שקף במצגת, אתם יכולים לעשות את זה במפגש משפחתי, בשביל להנגיש את זה לילדים או לאנשים שאין להם כוח להתחיל לקרוא את כל הפרטים הקטנים. הוא שם כל מיני סמלילים וקיצור, מאוד יפה, רק תבדקו באמת שהאינפוגרפיקה פחות מדייק בנתונים, אז תעברו על הנתונים, איפה שצריך לעשות תיקונים תתקנו, הכל בסדר, אוקיי? טוב, כלי נוסף שהוא עוסק בניהול של ידע, זה Note GPT. אני רק אציין שברגע שתכניסו לאתר, תקלידו פשוט בגוגל Note GPT, הוא יפתח לכם פיצ'רים שיאפשרו לכם לקחת חומר ולעשות איתו פלאי פלאים. למשל, אתם ביוטיוב, יש איזושהי הרצאה ביוטיוב, או את הוובינר של טל, שאין לכם עכשיו כוח לשמוע את כל השעה וחצי שהוא דיבר, ואתם רוצים לקבל את זה כטקסט מסוכם, אז אתם תיכנסו ליוטיוב, תעתיקו את שורת ההרצאה של הוובינר של טל, תעתיקו את זה פה, לתוך האתר, ומה שהוא יעשה בלחיצת כפתור, הוא יעשה לכם תמלול של כל מה שטל אמר, ובסיכום. עכשיו, זה דבר אחד מתוך רבים, הוא יודע לעשות OCRים, זאת אומרת, לקחת טקסט ולהמיר אותו טקסט מודפס, ולהמיר אותו לטקסטים תווים דיגיטליים, שאפשר לעשות איתם כל דבר ודבר. הוא יודע לקחת פודקאסט ולהמיר אותו גם כן לטקסט, או לסכם אותו, וכו' וכו' וכו'. עוד פעם, אני לא רוצה להרחיב על זה יותר על המידע, כי זה לא כלי גנאולוגי במקורו, זה כלי שנותן לכם לנהל מידע, כל מידע שהוא, בסדר? לחיים האקדמיים שלכם, או כל דבר, המקצועיים שלכם, whatever, סבבה? אז אני ממשיך קדימה ברשותכם. טוב, פה יש כלי חדש, של MyHeritage, לדעתי זה הכלי הכי מתקדם שיש היום ל-MyHeritage, והוא הקדים לדעתי את המתחרים שלו, Ancestry וכולי, by far. יש לו הרבה מאוד פלוסים, יש לו גם איזשהו כוכבית קטנה, שאני אדבר עליה כבר. מה שיעשה ההשכרה ב-AI, וכבר אני אעשה איתכם הדגמה, הוא יודע, ברגע שאתם מעלים אליו קובץ, עושים בראוז, מעלים קובץ, אתם כבר תראו איך, הוא מנתח את הצלומים, בצורה אוטומטית, כן? הוא ינתח את התצלום, את המצבה, הוא יכתוב לכם איזשהו נרטיב על התצלום, הוא ינתח את הטקסט, הוא יפרשן לכם אותו, הוא יגיד לכם מה התובנות ממנו, הוא יתמלל דברים, הוא יסכם ויעשה דברים יפהפיים, בלי שתבקשו. אתם רק צריכים אתם רק צריכים להעלות תצלום, קובץ, מה שאתם רוצים. אולי זה גם הכוכבית. אחלה כלי, אני משתמש בו, הוא כיפי, הוא סופר פשוט, 0 קלוריות, אוקיי? אבל הוא לא מאפשר לכם בינתיים להגיש שום בקשה. זאת אומרת, העליתם קובץ, אבל אתם רוצים שהוא יעשה פעולה אחרת או ממוקדת, לאו דווקא בתוצרים שהוא זרק לכם. הוא מקיא לכם את כל מה שהוא יודע ומה שהוא מתוכנת לעשות. הוא לא ייתן לכם את התוצרים שאתם יכול להיות מכוונים אליהם, ובואו נדגים את זה ביחד, בסדר? נדגים את זה ביחד. טוב, איך מוצאים את זה? הולכים לתמונות, אתם רואים תמונות? רואים סקראב AI? זה מעלה לכם את זה. עכשיו שימו לב, הכלי הזה הוא לא כלי חינמי, והוא לא נמצא בכל המסלולים, הוא נמצא רק במסלול הקומפליט. זה מסלול לא זול, ולכן אני מייעץ לכם להשתמש בו ולהיעזר בו כשאתם מבינים שיש לכם כמות חומר שמצריכה באמת את העזרה שלו, בסדר? ושאולי אין כלי אחר שיכול לעשות את זה טוב יותר.
כי זה עולה לא מעט וכולי, אבל הוא כלי מאוד כיפי, בסדר? אז בואו נעשה אנחנו ניסיון. יש לנו פה את הסקראב AI, אז כמו בכל יתר הכלים של ה-AI, מה שאני אעשה זה פשוט אני אעלה תמונה, אוקיי? בואו נעלה את התמונה הזו, אוקיי? תחשבו, כאילו, בוובינר זה נראה, כאילו, מרגיש שזה לוקח זמן, לפחות לי, כי יש לי דברים שאני רוצה לרוץ איתם, אבל תחשבו מה החלופה. החלופה מה? ללכת עכשיו למעבדה טכנית של צילום, שינסו לנתח את התצלום, ללכת להיסטוריון, ללכת לגנאולוג מקצועי שמתעסק בנישה מסוימת, ללכת למתורגמן. אז לכן הכלים האלה הם כל כך טובים, כי מרכזים לכם כל כך הרבה אפשרויות פונקציונליות, לטפל במסמך ולטפל בתצלום, שזה head start, כאילו נותנים לכם אחלה פתיחה מהירה לכל המחקר שלכם. הנה, אתם רואים, זירזנו אותו. בסדר? אז תראו איזה יופי. קודם כל הוא לקח את צמד הדפים מהפספורט הפולני של סבא וסבתא שלי, שהשגתי מהמכון היהודי ההיסטורי בוורשה. כולם יכולים להיכנס לאתר ולחפש את הפספורטים של אבותיהם הקדמוניים. תראו איזה יופי, הוא לקח את המסמך שהעליתי, איך הוא פורס אותו ברזולוציה רחבה וברורה, נכון? איך הוא מדייק את הדברים, רואים יפה את החותמות, את הבולים, את הטקסט, קצת למרות שהוא מבולגן, לא באשמתנו, באשמת מי שכתב שם את הטקסט, ובואו נלך לעמודה השמאלית שהיא העמודה החשובה. קודם כל הוא נותן לכם פה איזשהו הקשר היסטורי, אוקיי? ספר לכם סיפור, אומר לכם תקשיבו, זה כפולה, מתוך פספורט פולני, אגב את הפספורטים הפולניים כשהגיעו ארץ הם היו חייבים להעביר לקונסוליה בתל אביב, ומתל אביב העיפו את זה לפולניה, ומפולין בוורשה העבירו את זה למוזיאון ההיסטוריה היהודי שם. אז ואז הוא אומר אשרות וחותמות כניסה וביקורת דרכונים וכולי וכולי. זה למעשה חבר'ה סרטיפיקט, זה דוגמה לסרטיפיקט, אפילו כתוב פה קטגוריה, אתם רואים קטגוריה C, אני מסמן את זה עם סמן. עכשיו מי שלא יודע מה זה קטגוריה C ולא בא לו ללכת לוויקיפדיה, אז כתוב תעודת עולה, מספר זה, אתם תראו עוד מעט, הוא מרחיב מה זה קטגוריה C, אני לא אגלה, בסדר? ואז הוא מתחיל לכתוב את הפרטים שמוזכרים פה, אנשי המפתח, אז הוא מציין פה בצורה נכונה את השם המלא של סבא שלי, ברונו רייס, ששינה את שמו אחר כך לברוך, הוא עברת את שמו, עם אשתו, שנלווית אליו, זוגות חלקו באותו דרגון, באותו סרטיפיקט, אני חושב שכולנו מכירים את זה, מי חתם, מאיפה הוא יצא, 29 לספטמבר 36, מוורשה פולין, נכנס ב-25 לאוקטובר בנמל חיפה, פלסטינה, דאז, אוקיי? אז פה הוא מרכז עוד פעם ממצאים עיקריים, פה הוא נותן הצעות להמשך מחקר, מי שרוצה, אוקיי? ובזה פה דווקא אני פחות נעזר, פה מתמלל לכם את הטקסט, מתמלל בצורה מלאה, מי שרוצה לעשות עם זה עוד כל מיני שימושים נוספים, חיתוכים, ולהעביר את זה לצ'טבוטים, ורוצה להוציא מהם עוד אינפורמציה. ופה הוא מתרגם את מה שהוא תמלל, בסדר? עכשיו אני לא מציין את זה פה, זה לא בא לי מיד בעין, אבל רק מי שהיה במתח, קטגוריה C זה קטגוריה שניתנה לאנשים שיש להם סוג של מקצוע נגיד שהוא מבוקש בפלסטינה, הרי לא נתנו לכל אחד להיכנס, היו גזרות, אז נתנו לאנשים שעליהם למשל היו בעלי הון, או אנשים שעליהם מקצוע מבוקש, או מקצוע כלשהו, הסבתא שלי הייתה רוקחת, סבא שלי היה טכנאי חשמל, גם זה מה שהוא עשה בצבא הבריטי, הוא התגייס לצבא הבריטי דרך ההגנה, אבל תראו, איזה יופי. אכפת לכם שאני אעלה עוד משהו? עוד משהו מעניין? נעלה עוד משהו מעניין, בסדר? אעלה תמונה נוספת. קיצור, אספר לכם סיפור קצר בזמן שזה עולה. לאחר שביצעתי מחקר שורשי מאוד ארוך, שלקח לי מספר שנים אפילו, החלטתי לבצע טיול שורשים עם אשתי, ונסענו ללבוב, שלפני 9 שנים, והגענו ללבוב, והיו בידי כתובות מגורים. ואז שכרנו מדריכה מקומית ושכרנו נהג, ונסענו לבקר בכתובות. עכשיו יש כאלה שהסתכלו על הבניין מבחוץ, על המתחם מבחוץ, ויגידו אוקיי, זה הבניין, יאללה נמשיך קדימה. ויש כאלה
אולי כמוני, שאמרתי אם אני עבדתי כל כך קשה בשביל להשיג את המידע הזה, והגעתי עד הלום, לבוב, לא הרבה שמעו עליה ולא הגיעו אליה, אז אני כבר אעשה את המאמץ, אני אעלה לדירות ואתחיל לדפוק בדלתות, שיפתחו לי את הדלת. ונכנסתי לכל הדירות שרציתי. אז אחת מהדירות שנכנסתי אליהן, זה הדירה של סבא רבא וסבתא רבתא שלי בעיר לבוב, אוקיי? והכניסה לבניין אגב הייתה לא קלה, כי אנחנו זרים, ישר קולטים שאנחנו זרים, כבר בשפה, כבר בלבוש, וקיבלו את זה בצורה לא טובה, השכנים שקלטו אותנו, צילמו אותנו, רדפו אחרינו במדרגות, קיצר זה סיפור לוובינר אחר, אבל בשורה התחתונה, עלינו במדרגות, הגענו לדירה שרצינו להיכנס אליה, הדייר שם מאיזושהי סיבה פתח לבד את הדלת, ונתנו לו להיכנס, שזה הדירה למעשה שחיפשתי, כן? ולפני שנכנסנו, הוא הצביע לנו על המשקוף בדלת, ואז אומרים, אתם רואים את השקע הזה שיש פה בדלת? פה הייתה מזוזה, גרו פה משפחה יהודית. ואז אמרתי, פיקס, וולקאם, תכניס אותנו בבקשה פנימה, נכנסנו פנימה. עכשיו, מה הדבר הראשון שהבן אדם עשה? בין הדברים הראשונים, ולא ביקשתי ממנו בכלל, הוא לקח, זה תמונה מהבית שלי, כן? מהשולחן במבואה. הוא הביא את המסמך הזה. אתם רואים, אני מסמן אותו עם העיגול, עם הסמן? הוא הביא פה איזשהו מפרט טכני של הדירה, אוקיי? וזה באוקראינית, אוקיי? לבוב היום היא שייכת לעיר התרבות של במערב אוקראינה, והיא כתוב באוקראינית, ולא הבנתי למה נותן לי לקרוא את זה. ואחר כך הבנתי, אבל לא בזכות ה-AI, כי זה היה הרבה לפני 9 שנים. אבל מה הוא אומר פה? הוא לוקח את המסמך שנמצא פה, ואז הוא אומר, זה מפרט טכני, שאומר, כן, בסדר גודל של 1 ל-100, אוקיי? שהיה בשנות ה-90, והפרטים שמוזכרים בו הם, מי הכין אותו, מה סוג הנכס, זה 4 חדרים, כן? אתם רואים פה את התרשים. איזה קומה בתוך הבניין, אז עליתי לקומה שלישית. מה שטח המגורים, מה גובה התקרה, כמה זה עלה, כן? זה במטבע אוקראיני של פעם, קרבו בנץ, משהו כזה. היום זה לא המטבע הרשמי. חומרי הבנייה ותשתיות וכולי. הממצאים וכולי וכולי וכולי, מה לעשות בשלב הבא, הוא מתמנה לי את הטקסט, הוא מתרגם לי, ולהגיד לכם משהו, אני לקחתי את המסמך הזה, ואמרתי, לקחתי אותו לאחד הצ'טבוטים, ואמרתי לו, תגיד לי, ומה זה המסמך הזה? אתם רואים שיש פה עוד מסמך? פה? אז זה חלק ממסמכי המחר של הדירה. עכשיו שאלתי את עצמי, כל הזמן, עכשיו שיש לי את כל המידע לדירה וזה, למה הוא הציג לי את זה? לא ביקשתי את זה ממנו. ואז אמרתי לעצמי, לא מופרך, שהם חוששים, שאנשים שם חוששים, חושדים, שבהם אנשים זרים, שידרשו חזרה את הדירות שלהם, יבקשו לעשות השבת נכסים. אז הוא מבחינתו, בשביל לחסל את האירוע הזה כבר מההתחלה, מציג לי ממסמכי בעלות על הדירה, איך זה יגיע אליו, ממי זה יגיע אליו, לא הוא אשם, אוקיי? כל מיני כאלה. תסכימו איתי שזה לא השערה מופרכת מצידי. כן, הוא נתן לנו להסתובב בדירה, ראינו שם את הרהיטים עתיקים, ראינו שם פרקט שחורק מפעם, כאילו הדירה לא עשתה שינוי בכלל. הדבר היחידי שהשתנה בה זה שחילקו אותה לשניים, כי בתקופה הסובייטית חיפשו מקומות מגורים להרבה מאוד אנשים. בסדר? אבל זה לא יעלה אתכם. אבל תראו איזה דברים יפים הוא יודע להוציא, לאו דווקא מתצלומים ולאו דווקא מטקסטים, מסמכים של רישומי חיים, אלא גם יכול להיות סתם ממשהו שצילמתם ופתאום בא לכם. הדבר הכי מתקדם מבחינתי עכשיו, שאני מכיר, זה אלמנט שקוראים לו תאומים דיגיטליים. תאומים דיגיטליים זה לקחת איזושהי דמות אבטרית, או אפילו דמות אנוש, להוציא ממנה הרבה מאוד תכנים או להקנות לתכנים, ולהנפיש אותה, לתת לה לשאול שאלות, לתת תשובות, וככל שאני מאמן ושואל אותה, היא נותנת לי תשובות יותר מדויקות, אני יכול לסגור אותה לתוך מאגר מידע, או שאני יכול לפתוח אותה. אבל בלי לקשקש יותר מדי, אני רוצה להציג לכם פה אתר שקוראים לו iWitness, שזה פרויקט משותף של סטיבן שפילברג, עם האוניברסיטה דרום קליפורניה. מה שהם לקחו ניצולי שואה, ושאלו אותם בסביבות 1,500 שאלות על תהליך השרידה שלהם בשואה, ומתוך זה בנו מאגר מידע מטורף. יש פה הרבה מאוד ניצולי שואה מאזורים שונים, וחלקם כבר העלו אותם דיגיטלית, וחלקם בשלבי העלייה דיגיטלית. בסדר?
עכשיו לפניכם נמצא מר פנחס גוטר, בסדר? מה דעתכם שנשאל אותו שאלה? בואו נשאל אותו שאלה. אני מקווה אבל שתשמעו, את השאלה אני כותב. אני כותב אותה רק באנגלית, כי הוא לא יבין את העברית שלי. אפשר גם לשאול אותו בעל פה. I was born in Łódź, in Poland. שמעתם את זה? הוא דיבר בשפתו מתוך תשובות שהוא כבר הכיר. בואו נשאל אותו עוד שאלה. נשאל אותו, למרות שזה לא קשור לזה, have you ever lived in Israel? אני רק רוצה שתתרשמו, לאו דווקא מהתכנים, אלא מהאפשרות. I lived in Israel for 5 years. אוקיי? Between the years of 1952 and 56. עכשיו בוא נשאל אותו שאלה קצת יותר מורכבת. What message would you like to share with the next generation? מקווה שלא טעיתי. My message to the youth of today is to be as tolerant and as accepting of all different human beings, whatever religion, whatever color, whatever culture, whatever their mode of living is, and try and make this world a better place. And that is my message. That is why I tell my stories. And that is what I hope the youth, the leaders of the future, will achieve. חבר'ה, איך אומרים במילה אחת? וואו, נכון? יש צורה יותר מדהימה להנציח שורדי שואה שמתמעטים משנה לשנה מאשר בצורה הזו. יש אנשים שנבעטים מזה. עכשיו, מה הערך הגנאולוגי? לא דווקא תמצאו מישהו שהוא קרוב משפחה שלכם פה, כנראה שלא, סיכויים נמוכים, אבל אם אתם למשל מלודג' או מוורשה, ואתם רואים ניצול שואה שנמצא משם או מהעיירה אחרת, תחפשו מי שהכי קרוב לשם, שגר באזור, ותנסו מתוך המידע שהוא נתן, העדות שהוא נשא, תנסו לדלות מידע שיכולים לספר את ההיסטוריה של היהודים באזור, או מה קרה וכו' וכו' וכו'. מעבר לזה שזה כלי מדהים, ולהנגיש אותו אני חושב לבני הנוער, אבל זה כאמור, זה כבר לוובינר אחר. טוב, אז טיפים כלליים ממש בקצרה, ביטחון מידע דיברנו, זהירות עם הכלים האלה, הצלבות מידע מחויב, תמיד הצלבות מידע, לא חייבים להיות טכנולוג בשביל להשתמש, ראיתם בעצמכם שהכל ככה, הרוב זה אינטואיטיבי, ניתן לעשות את זה בקלות, ומשפט שאני תמיד אומר, 2 משפטים. AI עושה טעויות וגם בני אדם, אז לא להאשים תמיד את ה-AI, ולדעתי אין היום מחקר גנאולוגי שלם מבלי שימוש בכלי AI, ואף אחד לא יכול להגיד לי אחרת. אני משתמש בגנאולוגיה קלאסית, אבל אי אפשר לא להיות עם המודרנה ולהשתלב ולהביא את הכלים האלה בשביל לזקק ולחדד את המחקר כולו. לכן חזקה עלינו לבדוק את הכלים, להתעדכן, להשתמש בהם ולמצות אותם לטובת המחקר.